שלום כולם, אנחנו בסרטון חדש בערוץ, בו אנחנו משחקים קצת במיינקראפט סורווייבל גיימס. כן, בואו נתחיל. ברמת העיקרון, מה שרציתי זה קצת לדבר איתכם טיפ טיפונת, לא משהו חשוב, סתם דיבור קטן ויפה. אז בואו נתחיל במשחק ואני אגיד לכם. אוקיי, לא שנבחר תקיד שלנו, אקנאי גט, וגם יש לי 100 ווינס, כן, איפה זה? לא משנה, נראה לכם אחר כך. אבל כן, מה שרציתי להגיד שבינתיים יש לי שתי סדרות בערוץ, זאת אומרת, אין לי שתיים, אבל השתיים האלה הם הכי פעילות, וזה סדרה גם. אבל היא פחות פעילה, היא לפעמים, אם אני צריך להגיד הודעות, או סתם צלם עם חברים, אז... כן. אז באמת השתי סדרות שלי זה אחד, Take It Classic, שזה באמת סדרה טובה בערוץ שלי, שממש אוהב, ויש לי את התקוות גם לעתיד. ועוד סדרה, זאת התמנה בסולוציון, שאנחנו נצלם איתה עד שנסיים אני חושב. באמת גם אחלה של סדרה, מאוד נחמדה, מאוד טובה, ואני גם מקווה שגם אתם אוהבים. אין לי בהרבה לייקים או צפיות משום מה, אבל... אני, אוקיי, שוחרר סטום, ומשום מה הוא גם לא ראה אותי, אז אני פשוט יעלים עין ואברח. הוא גילה אותי. וגם מה ששמתי לב שיש צ'יטרים באייפקסל, זה לא בגלל רייג'קוויט, אני פאקינג ראיתי צ'יטרים. באמת, לא יודע למה לא צילמתי את זה, אבל אני ראיתי צ'יטרים, אני יכול להישבע לכם על זה. באמת שאני יכול להישבע לכם על זה שראיתי צ'יטרים. והוא באמת ננסה להרוג אותו. איי, שט, אני מת. טוב, אז אני שנייה אחזור אליכם, אני אגיד לכם גם מה רציתי להגיד, אז שנייה חוזר. איך עזרתי, וכן, אנחנו במפק האילום, ובאמת, לא מה שהגעתי למה שרציתי, אם אני צריך להפיל אותו, לא, אין לי כוח להרוצה סתם ככה, זה נעד, ועשיתי, ולא תקעתי נעד, וזה לא נעדים, סתם. אז באמת למה התחלתי לצלם את הסרטון הזה? אז אמרתי לכם שיש לנו את השלושה סדרות האלה, ואני שואל אתכם אם אתם רוצים עוד סדרות, כי לא יודע, יש לי עוד סדרות להציע, לא הרבה, אבל יש לי עוד סדרות להציע. והשאלה האמיתית, אם אתם הייתם רוצים לראות עוד סדרות בערוץ ודברים כאלה. כי אם כן, אני באמת בעיה להתחיל עוד סדרות, אבל רק שתבינו, כי אם יתחיל עוד סדרות בערוץ, אז אני לא יוכל... מה אני לא יוכל? בואו נחשוב, בואו נחשוב מה אני לא יוכל. אני לא יוכל לעלות בתדירות גבוהה, כמו שאתם אוהבים, זאת אומרת. זאת אומרת, כשאתה מתחבא כאן, זה מאוד לא יפה. או... מה זה זה רמה? הוא VII, זה מה שאני אשיג, זה הקיט שאני אשיג, שאני רמה 7, שאני רמה 6, היה מאוד מאוד מגניב. אז אם אני באמת, התדירות של הסדרות של האיטמן, הסדרה של הטקט קלאסיק, תירד קצת, אז באמת זו שאלה, אני שואל אתכם, אתם מאוד גובות, מה אתם חושבים, והוא נראה קצת חזק. אני רוצה שהוא פשוט ייפול או משהו כזה. אם הוא יהרוג אותי זה מאוד מעוביות מצידי, אבל ברור שהוא לא יכול להרוג אותי כי אני פה. יש לי חצי לב, אז לא אומר, נוכל. הייתי על הקצה של השניצל. שים מהחולצה. נעיף את זה, את זה נעיף. 30 שניות ואין לי חיים. זה לא נשמע טוב שאני אומר שאין לי חיים, כי יש לי חיים. אבל אם נצח זה באמת יהיה סוף מעולה, אז כן, באמת תחשבו מה אתם רוצים, אם אתם רוצים שסדרות חדשות, אבל זה אומר שסדרות האחרות תרד להם התדירות, וזה לא בהכרח אמור להיות גם סדרות של מיינקראפט, זאת אומרת יש לי סדרות שלא קשורות למיינקראפט, שהם לטס פליי כאלה כיפים ומהנים, כי ברמת העיקרון זה אמור להיות ערוץ גיימינג, אני לא רוצה לעשות רק על מיינקראפט, אבל לרוב זה מה שיוצא, אז כן. תרשמו תגובות מה אתם הייתם רוצים לראות, אם אתם רוצים. עכשיו אני פשוט צריך לברוק, שפשוט יפיל אותי. פרו! אז כן, תודה שצפיתם, מקווה שנהנתם.
וניפגש בפרק הבא, והנה יש לי 100 ווינס, תרשמו בתגובות מה הייתם רוצים לראות, ותהנו מהאוטרו, יאללה ביי.